בבוקר רגיל אחד נבחרו ארבעה חברים להתייצב לפעולה סודית שתכין אותה במשימה בג'ונגל. כדי להצליח, על החברים להפוך לצוות מיומן ולקבל את תואר הגיבורים. לשם כך, עליהם לעבור מחנה אימונים מיוחד בטבע. זהו סיפורם. שלום לכם שם בבית. אני ממש מקווה שאתם יודעים לשמור סוד. כי מה שאתם הולכים לראות הוא סודי ביותר. לצורך משימה מיוחדת בג'ונגל, אנחנו צריכים לבחור צוות של ארבעה גיבורים. מי יהיו חברי הצוות? המשימה כל כך סודית שאני אפילו לא יודע. תכף יש לך הזמנות, נראה מי יקבל אותם ויגיע למשימה. היי, מה זה? אלה חסידות, וואו, איזה להקה ענקית. היי, מה זה שם? ציפור צהובה? כזאת עוד אף פעם לא ראיתי. מה זה? היי, ג'אנגו, יש כאן הזמנה למשימה. משימה סודית. קדימה, ג'אנגו! רק אני ואתה, יום חופש, אף אחד לא מציק לנו, בלי שום דבר על הראש. שום דבר! מה זה? גלגל ים! עם דוח. מה זה? משימה סודית! פונץ', אנחנו חייבים ללכת, יש לנו משימה סודית! מה לאכול היום? בננה, בננה או בננה? די, נמאס לי מבננות. רוצה אננס. היי, אננס. חבל שלא ביקשתי בננה. שוב שלום לכם. אני נרגש לבשר לכם שיש לנו ארבעה נבחרים. הם עדיין לא יודעים שהם הגיעו למחנה האימונים שיכשיר אותם לקראת המשימה הסודית בג'ונגל ויהפוך אותם לצוות הגיבורים. הנה הם באים. חברים, שקט, שקט. שלום חברים, רוי בוי, מיקי, הדוד חיים וקופיקו. ברוכים הבאים. אתם יודעים למה אתם כאן? רגע, אתם עדיין לא. כדי שתהיו גיבורים של ממש, עליכם להתאמן. במשימה הראשונה שלכם, תצטרכו להפגין אחדות ושיתוף פעולה. תצטרכו להקים תזמורת של כלי נגינה מהחפצים שתמצאו כאן ביער. אנחנו ניפגש בערב. מוכנים? צאו לדרך ובהצלחה. קדימה! תודה רבה! כל הכבוד לך! ג'אנגו, תיזהר עליו! מה הבעיה? מה הבעיה לעשות תזמורת? אני עם שלת הקסמים שלי עושה איכות של פרד בשנייה. באתי בסבבה עם בובו להגיד סבבי ברבי בובי ברב! אבל אז אמרו שאסור קסמים! זאת בעיה. בטבע אין דבר כזה קסמים. לכן הצעתי להם שכל אחד יתפוס מקל. הרעיון של רוי בוי באמת מקל עליי. אני בכלל אמרתי להם, קדימה אנשים, בואו ננגן. ואז הזכרתי שאני בכלל לא איש. אני קוף! מזל, הצעתי כמה דברים, כנראה שזה גם מתאים לבוא. טוב, חברים, מוכנים?
שלוש, ארבע, ו... עם תזמורת כזאת חבל שיש לי אוזניים. טוב, חברים, חברים, לא להתייאש. בואו נקשיב לקולות של הטבע, נתחבר להרמוניה. היי, הוא יכול לתת לנו קצב. מוכנים? קדימה! לא חשוב. בואו נעשה פשוט כיוון כלים. זה כיוון שאיבד כל כיוון! מה זאת אומרת לעשות? כאילו שאנחנו נתחבר עם הטבע. רעיון מצוין. רוי בוי, אתה תעשה קולות של רוי בוי, דוד חיים, אתה תעשה קול של דוד חיים, וקופי קוף, תעשה קולות של קוף, בסדר? טוב, בסדר. יופי. טוב. אז קדימה חברים, בואו נתרכז וננסה שוב. ערב טוב חברים, אני רוצה לבשר לכם שעברתם בהצלחה את המשימה הראשונה. מי אנחנו? הגיבורים! רגע, רגע, כדי שתהיו הגיבורים תצטרכו לעבור עוד כמה משימות. אבל אני רוצה להגיד שמשימת התזמורת הייתה פשוט מצוינת. המוזיקה שלכם הייתה מופלאה. אני חושב שניגנתי ממש מצוין. ואני חושב שאני ניגנתי הרבה יותר טוב ממנו. אני חושב שהצלחנו בזכותי. בזכות הכלים שבניתי מעץ האקליפטוס. אני חושבת שכולכם מקסימים, כולכם יפים, כולכם מוכשרים, אבל את המשימה הזאת הצלחנו בזכות מישהו אחד. בזכות מי, מיקי? פונץ'. פונץ'? תצחקו, תצחקו, אבל מחר תהיה לכם משימה קשה הרבה יותר. ואתם שם בבית, שובו אלינו לפרק הבא של הגיבורים, שם נגלה מי זרק על הדוד חיים אלים ולאן נעלמה מיקי. אנחנו יחד, אנחנו הגיבורים, ואת ביחד, אנחנו הגיבורים. וכשנגיע לעזור, אז הפחד יעבור, כי אנחנו, אנחנו הגיבורים. הגיבורים, להתראות בחנוכה.